אז מה כל כך מיוחד במעטפת השיווקית והמקצועית שלנו? אז למעלה מ-14 שנים בהם הדרכתי מעצבי שיער מכל רחבי הארץ, אספתי אלפי שאלות ואספתי אלפי דברים שבעלי עסקים מתחום הטיפוח והיופי חסר להם והם צריכים. אני עצמי כבעל עסק וכמעצב שיער למעלה מ-14 שנים, היו חסרים לי המון דברים. כמו לדוגמה, ברגע שהיינו מוכרים מוצר מסוים, המעטפת המקצועית והשיווקית היא הייתה מאוד דלה. בעצם אנחנו היינו צריכים לשווק, אנחנו היינו צריכים למכור את המוצר, למרות שהרבה פעמים, בואו נאמר את האמת, לא ידענו מה יש במוצר, מי עומד מאחורי המוצר, בעקבות מה פיתחו ומה היה בתהליך הפיתוח. אז המעטפת שלנו היא בעצם מעניקה לכם את כל הידע שיש לי כמעצב שיער, את כל הידע שיש לי כמומחה להחלקות ושיקום שיער, ובעיקר יש לכם ידע של מאות מעצבי שיער ומאות קוסמטיקאיות שהם נתנו לנו את כל מה שאנחנו צריכים בשביל לדעת מה חסר, מה אנחנו יכולים לשפר ומה אנחנו יכולים לתת ממה שלנו לא היה. אז לפרטים נוספים אתם מוזמנים